הזאת, בעזרת השם, אנחנו נקרא פרשת שמיני. וכולם יודעים שבפרשת שמיני יש לנו פרשה המדברת על מאכלות אסורות. המיוחד שבעם ישראל, שם כתוב ככה, אני אקרא לכם את הסוף לפני שאני קורא את ההתחלה. תראו מה כתוב בסוף. אני אקרא לכם את הסיום, שהתורה מדברת על מאכלות אסורות, תכף נראה את ההתחלה. התורה אומרת ככה, אחרי שהתורה מדברת על כל בעלי החיים האסורים באכילה, אומרת התורה, אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ, ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם. כי אני אדוני אלוהיכם והתקדישתם, והייתם קדושים כי קדוש אני. ולא תטמאו את נפשותיכם בכל השרץ הרומס על הארץ. כי אני אדוני אלוהיכם המעלה אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים, והייתם קדושים כי קדוש אני. אומר רש"י הקדוש, סליחו לי, אני בלי משקפיים קשה לראות, אבל אני רק אומר לכם ככה, איפה זה? אני השם המעלה אתכם, על מנת שתקבלו מצוותיי, העליתי אתכם. למה העליתי אתכם מצרים? להיות לכם אלוקים, שתקבלו מצוותיי. דבר אחר, עוד פירוש, כי אני השם המעלה אתכם, בכולם כתיב והוצאתי. וכאן כתיב ומעלה. תנא דבי רבי ישמעאל, אלמלא לא העליתי את ישראל ממצרים, אלא בשביל שאין מטמאים בשרצים כשאר אומות דיין. ומעליותא הוא לגביו. שמעתם? המעלה אתכם? זה מעלה. אני נותן לכם מעלה מעל הגויים. הם אוכלים ג'וקים מצופים שוקולד. והם אוכלים עכברים. והם אוכלים עטלפים ומביאים לעולם את הקורונה. ואל תשאל מה הם לא אוכלים. ירחם השם ישמור ויציל. כל מה שזז הם אוכלים, זה לא זז, מזיזים ואוכלים. פשוט מטורף. רבותיי, עם ישראל זה משהו פלא. הכל קדוש והכל טהור. והכל נעשה בקדושה ותאורה בצורה מיוחדת ומליחה מדם וניקור חלב ואגיד והשתבח שמו לעד. איי, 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 ברוך אלוהינו שבראנו נכבדו ודינם נטועים.